שלום חברים, מה שלומכם? מה נשמע? אחי ורעי. התקבלו פה כמה רעיונות ובקשות מפני שהגיעו כמויות של הפטריה מהקטיף החדש הזה, החזק. רובכם הכירו אותם גם לפני שנה וגם הרבה חדשים. הרבה בהשוואה לשנה שעברה אמרו שזה, כן, זה הפטריה הזאת, זה משהו מיוחד, כי זה פטריה שמנית. זה הקטיף היה נועד לשמנים והגיע אליי. לא ארחיב בזה עכשיו איך ולמה, ברוך השם שהגיע. אז התקבל פה רעיון לעשות איזשהו קומזיץ, איזושהי פגישה. עם אולי גם ניקח פטריה בתוך כדי ונשב כזה קומזיץ במקום יפה באיזה יער, כמו יער המנדב למשל, או יער בירושלים, אולי על חוף הים. אני רוצה גם לקבל ממכם מענה, מה אתם חושבים. אז תגיבו לי בבקשה פה בקבוצה, בטלגרם, בטלפון, באיכשהו. רובכם מכירים אותי אישית, יכולים להגיב לבקשה, האם אתם מעוניינים בקומזיץ כזה, וזה גם אנחנו כל אחד אולי ישתף את האחרים בניסיון שלו ובדברים טובים שנהיו לו על ידי שימוש במיקרודוזינג. אלו דברים מעילים מאוד, וגם אולי נחשוב על הצד העסקי של העניין. כי באמת יש לנו, כבר הבנתם מה יש לנו ביד, והבנו גם שהפטריה הזאת היא לא נולדה היום ולא אתמול, היא מלווה את האנושות מאז ומקדם, ומשום מה עדיין לא מכירים אותה כל כך. אפילו עד רבה הייתה תקופה שהיה לבן אדם פשוט אסור לגעת בה. בתקופה של שמנים ששלטו כל מיני כהנים של כל מיני פולחנות, היא הייתה חלק מרוב הפולחנות, מה זה מרוב? היא הייתה התחלה של כל הפולחנות, הפטריה הזאת. היא לא בחינם, לא לחינם, שפטריה עם שני יהודים, ככה ראיתי שכתבים אותה עם שני יהודים, בגימטריה שדאי, שינדלת יהוד 314, וגם מילה מטטרון, שזה מלאך הקדוש שבעזרתו נברא ומתנהל העולם, אותה גימטריה 314. זה גם מספר פי, שזה לפי חכמתם, זה מספר פי ביוונית. זה מספר שהוא קשור לקשר בין עיגול, נקודה וקו, כל העולם בעצם, כל ההרמוניה של העולם, הוא שייך לכל הנוסחאות של מתמטיקה. מספר פי, שהוא 314 ועד אינסוף. למה עד אינסוף? אי אפשר ששני עיגולים יהיו בדיוק באותו מקום, כי טוב, לא ניכנס עכשיו. באמת יש שינוי. גם שני יהודים, שאנחנו מדברים שזה שני יהודים, שזה יהוד אחד, אבל תמיד יש אחד והשני. טוב, לא נדבר עכשיו על זה. אז העניין הוא שרציתי לשאול אתכם בעצם בקצרה, וקצת נסחפתי, האם אתם רוצים שאנחנו נעשה קומזיץ כזה? אולי בקצת השתתפות כספית של כל אחד, כי אני מתכוון לחלק גם את הפטריה. 10 גרם לכל אחד. ככה ש... נדבר פטריה, ואולי נתחלק בציפיות שלנו, מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים, איך יותר טוב. זה תמיד טוב לקבל עצה אחד מהשני, לגבי אופן שימוש, לגבי... זה משפיע, זה משפיע מאוד לקידום העניין, וכולנו מעוניינים. ושיהיה לנו יום טוב, ברכה והצלחה.